Menteri Keamanan Nasional Israel Itamar Ben-Gvir mengulangi peringatannya untuk membubarkan pemerintahan jika pemerintah mendukung rencana gencatan senjata di Gaza dan kesepakatan pembebasan sandera yang digariskan oleh Presiden Joe Biden. Ben-Gvir mengecam usulan gencatan senjata yang tidak pilih-pilih dalam pertemuan kelompok parlementernya di Knesset, dengan menyatakan bahwa usulan tersebut bertujuan untuk mengakhiri perang tanpa mencapai tujuan yang secara eksplisit. אני רוצה לדעת למה שר במדינת ישראל מסרב להסתכל למשפחות חטופים בעיניים. אני רוצה עכשיו להיכנס, אני באתי כדי לשמוע את השר בן-גביר. זה לא מכבד שהוא ככה בז לי. כן עסקת נתניהו! הייתה עסקה כפי שהוצגו על ידי הנשיא ביידן, מלמדים שמדובר בעסקה כן, שהמשמעות שלה זה סיום של המלחמה בלי להשיג את היעד שהקבינט קבע בצורה מפורשת, השמדת חמאס. ראש הממשלה הבטיח לי שלא תהיה עסקה מופקרת, ואמר שאין דבר כזה סיום מלחמה ללא מיטוט החמאס. ביקשתי מראש הממשלה לצפות בטיוטה, ראש הממשלה אמר לי ודאי ודאי תבוא ותצפה בטיוטה ותראה בעיניים שלך את הדברים. יום ראשון הגעתי ללשכת ראש הממשלה על מנת לצפות בדברים, שם האירוע התחיל להיות משונה. נתנו שניים מהעוזרים המוכרים שלו, אני מבחינת כבודם, אני לא בשמות, אחד אמר לי איזה טיוטה, אין שום טיוטה. ראש הממשלה עצמו אמר לי בוא תראה את הטיוטה מספר פעמים, הוא אמר את זה. קרוב ל-48 שעות מאז השיחה שלי עם ראש הממשלה שכללו מריחות והרבה הרבה עמימות. אני שואל, אדוני ראש הממשלה, האם יש לך מה להסתיר? אדוני ראש הממשלה, אם העסקה אינה מופקרת, כמו שאתה אומר, אם אין הסכמה לסיום המלחמה, מדוע אתם מסרבים להראות לי את הטיוטה? הסיבה להסתרות, למריחות, לסחבת, יכולה להיות רק סיבה אחת. מדובר בטיוטה של עסקה מופקרת. וכעת יש איזשהו ניסיון לערוך לה הלבנה. לכן אני חוזר על הדברים שלי בצורה מפורשת. אני אומר לראש הממשלה, אם תחתום על עסקה מופקרת, שתביא לסיום המלחמה בלי השמדת החמאס, כפי שהקבינט עצמו קבע, עוצמה יהודית תפרק את הממשלה. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.